הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. כשהדרך לירוחם חסרת כל רחמים, כשדימון הלך קועצת כיהלומים מזויפים, כשכל מה שמחכה לך שם זה כביסות וחתולים, אז תדעי שהגעת באיחור לתחילת השיר של אמצע החיים. כשבנימין עמית למנמת לך בימים בינוניים, כשפרדס חנה מתפרדסת אל החיים הכמעט נכונים, כשכל מה שמחכה לך שם זה כליסות וחיתולים, אז תדעי שהגעת אל ימי הכמעט בשיר של אמצע החיים. זה לא שיר טוב לחיות בו, אבל זה לא שיש לך ברירה, כי גם אם טיבתי בכל כוחך מהשיר הזה אין שום דרך חזרה. כשהדרך לבאר שבע רק מזכירה לחיים אחרים, כשהערב שוב יורד כבד כמו כבשה מהקומה ה-184, כשכל מה שמחכה לך שם זה כביסות וסיבוכים, אז תדעי שנוחמת בכל כך מעט בשיר של אמצע החיים, בשיר של אמצע החיים, בשיר של אמצע החיים. הרדיו הבינתחומי.